חוזרים עכשיו לאירועים אתמול בגבול הרצועה. הנה דברים שכותב סרן במילואים זיו שילון. לראות את התמונות הללו בהחלט מחזיר אותי כ-5 שנים אחורה, בייחוד שמדובר באותה גזרה בה סיימתי את תפקידי האחרון. אני יודע איזה דרך הם הולכים לעבור, הפצועים, אבל באותה נשימה בטוח שינצחו. אין ולא יהיו חזקים ונחושים כמו הלוחמים שלנו. התגובה של האלוף הזה, הפצוע שבתמונה, אומרת הכל. זיו שילון, שלום לך. הלאה, ערב טוב. קודם כל, אנחנו שמחים שאתה איתנו. מה שלומך, זיו? אני בסדר, רגשות טיפה מעורבים בימים האלה. מצד אחד ממשיכים בשגרה, אבל כל פעם שככה יש איזשהו אירוע ברקע של חיילים שנפצעים, בייחוד בנסיבות כאלה שדומות למקרה שלי, גם במיקום הגיאוגרפי וגם כן. בפיצוץ של המטען ובפציעות עצמן, אז ככה הרגשות שלי כמובן מתערערים באותו אופן, אבל צריך להמשיך להתמודד. אתה אומר האירוע הזה אתמול החזיר אותך 5 שנים לאחור, אותה גזרה למעשה, שתף אותנו במה שעובר עליך מאז אתמול. כן, אני לפני 5 שנים חוויתי פציעה יחסית דומה בנסיבות, כשמסתכלים על זה ברמה האזרחית, ברמה המבצעית יש שוני מהותי, אבל גם אני נפצעתי במטען, ביום האחרון שלי בתור מ"פ מסלול בגדוד צבר של חטיבת גבעתי, פציעה מאוד קשה, נקטעו לי שתי ידיים, אחת הצלחתי לקחת איתי לבית חולים, חיברו לי אותה מחדש, ומאז התחיל שיקום מאוד מאוד אינטנסיבי, ואני בהחלט מתחבר לתחושות ככה של המשפחות, ובעוד כמה ימים גם של אותם לוחמים אמיצים שנפצעו, והצטרכו להתמודד עם מציאות חדשה וזרה לגמרי. אבל אתה לא רק מתחבר לתחושות זיו, אתה גם מאוד כועס על מי שאתה מגדיר אותם כגנרלים של מקלדת. תסביר לנו למי אתה מתכוון. הכוונה שלי כמובן לסוג מסוים של התנהגות, לא לאנשים ספציפיים שככה קורית בשנים האחרונות. בתקופה שאני נפצעתי זה לא קרה בכלל. אני זוכר שאני נפצעתי, הרגשתי שיש סוג של קונצנזוס, התאגדות של חלק מהעם, של רוב העם, סביב הנושא של לתמוך בי, במשפחה שלי, שלחו לנו חבילות, מכתבים, הודעות תמיכה, היה באמת באמת מאוד מרגש, ואני זוכר שזה היה מרכז כובד משמעותי ביותר בשיקום שלי, ופתאום עכשיו רוב הרעשים שאני שומע זה קודם כל לשפוט, לתחקר, לנסות להבין מה קרה, ולא מאלופים בצהל שעושים תחקיר מסודר כמו שצריך להיות תחקיר של צהל, אלא מכל מיני גורמים כאלה ואחרים ברשתות החברתיות, כבר שופטים את החיילים, כבר שופטים את נחישותו והתמדתו של צה"ל, ואנחנו פחות מ-24 שעות מאז האירוע, אף אחד עוד לא התכנס לבדוק בדיוק מה היו נסיבות האירוע. אני אומר דבר מאוד מאוד פשוט, לא משלמים לנו על להיות פרשני ביטחון באחד מהערוצים הגדולים במדינת ישראל, אז בוא נמתין ונתעסק במה שאנחנו טובים, נחזק את הפצועים, נחזק את המשפחות שלהם, לעניות דעתי, באמת אני אומר את זה ממקומי הצנוע, זה הדבר החשוב ביותר לעשות עכשיו, בטח ולא לחלק האשמות, זה טיפ טיפה מקומם אותי, אבל כמובן שמרכז הכובד הוא להתעסק בפצועים ובמה שיהיה איתם, אז אני באמת איתם, ואני מקווה שאנשים יתחברו לרעיון הזה של פחות להתעסק עכשיו ולמה ואיך, יותר לחזק, שיהיה הזמן, צהל ידע לתחקר, הוא עושה את זה בצורה הטובה ביותר, אני יודע את זה, זה קרה באירוע שלי ובעוד הרבה אירועים אחרים, ואנחנו כעם צריכים להתאחד ולהתעסק בפצועים עצמם. כן, דברים חשובים, אתה יודע, זה מדהים שבעצם מי שרואה את זה כבר ברגעים הראשונים, אלה הפצועים עצמם, ראינו אתמול את אותה תמונה של פצוע מסמן וי באצבעות שלו, כשהוא מורד מהמסוק בסורוקה, כולו מדמם, אבל כל מה שהוא חושב עליו, מבטא לפחות, זה הניצחון על אויבינו. נכון, אני חושב שבאיזשהו מקום, א' זה מעיד, דווקא מהמקום הפנימי של לוחם, כשאני הייתי במקומות האלה וככה יצאתי מחוסה בדגל, המחשבה שלי הייתה להראות לאויב שלנו שגם אם נפצענו אין שום דבר שישבור אותנו, או לא מספיק חזק בשביל לשבור אותנו, ואני מניח שאלו היו אותם תחושות של אותו לוחם בשטח שככה סימן את תנועת אבי, בדיוק כמו תומר בועדנה כמה שנים לפני כן שיצא ממלחמת לבנון פצוע. אני חושב שהרוח הזאת שמפעמת בלוחמי צה"ל, זו הרוח שתמשיך לגרום
יגרום לנו לנצח את אויבינו בכל שלב ובכל מערכה, וכל אלה שחושבים שהצבא שלנו נחלש או לא מספיק חזק או לא מספיק נחוש, שיסתכלו על התמונות האלה ויבינו מאיזה חומר של לוחמים ואיזה בחורים שומרים לנו על הגב כשאנחנו ישנים כאן בשקט במרכז הארץ, בדרומה או בצפונה, וזה הדבר הכי מחזק שאני יכול לראות כאזרח וכחייל פצוע. מדהים. סרן במילואים זיו שילון, כרגיל לעונג לשמוע אותך. זיו, תודה רבה לך. תודה, וערב טוב.